מעלים למעלה ומלמטה מעביר את זה למסעית. מאוד מעניין. מרגיש מאוים כי אני מתעדת את העבודות. האדם מרגיש מאוים. מה הוא מרגיש מאוים? הוא עושה את העבודה שלו. צפצף, עכשיו הבנתי שהוא צפצף לי. מותר לי לצלם. אני לא נמצאת באזור בנייה. קצת מחוץ לאזור הבנייה. פרויקט אופיס וילאג' סטודנטים. אמרתי אופיס וילאג' סטודנט אנד אופיס וילאג'. למה לא מושב של סטודנטים? למה לא מעון סטודנטים? וואה, החבור הזה גדל.